מצד שני, אתה נמצא בתוכו בצורה שהוא לא מניח לאנשים שמכירים אותו הכי טוב להיות. והדבר הזה יוצר ההתקרבות וההתרחקות המהירה הזאת יוצרת איזה משהו שהוא... הרסני. הרסני? הרסני ברמה המיידית. תלוי איך מתעלים. מתעלים או לא מתעלים או הרסני. הרסני למי? למה? הרסני לי. איך? איך? ברמה הזאת ש... שאני עובדה, בדרך כלל אחרי סטוצים, אני קודם כל יוצא מאיפוס. מה זה? איך זה מתבטא? זה מתבטא בזה שאני... יש לי איזשהו דאון של איזה יום-יומיים. לא כל סטוץ, אבל... לא, זה טבעי שאחרי שהרמות האדרנלין שלך היו בכאלה רמות גבוהות, כשהן יורדות, אתה מרגיש בדאון. כן, אבל מוזר שכשאתה נמצא עם אישה שאתה אוהב, אתה לא מרגיש בדאון אחרי זה. זה לא מוזר בכלל? למה? כי הרמות האדרנלין שלך לא עולות שם. לא, כי... תלוי איך אתה אוהב אותו. נגיד שאתה אוהב אותו. אני לא יודע. אני לא הייתי שם.